לי היה נעים מאוד. בלי תודה. בלי להתראות. טרח, הלך. אבל למה? אולי העלבנו אותו. אבל זה לא היה בכוונה. אולי בלבלנו לו יותר מדי את המוח. אבל גם זה היה לא בכוונה. לפחות הוא השאיר לנו את הציור היפה הזה במתנה. אוהד. התגלגל. למה אתם עצובים? הוא הלך בלי שלום. לי היה נעים מאוד. בלי תודה. בלי להתראות. טרח, הלך. מי הלך? אורעד. מי זה אורעד? נער פיצה מאוד נחמד. ואיך הוא נראה אורעד הזה? מאוד נחמד. כן. מאוד נחמד או... מאוד, מאוד נחמד. מאוד מאוד נחמד. הבנתי. פיצה סילון הזמנת דקה וחצי המתנת בפיצה סילון אצלך בסלון. מי אנחנו? אורעד הוא שלנו, והוא נשאר איתנו. אורעד הוא שלנו, והוא נשאר איתנו.